היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז קולקציית קיץ הגיעה אליי ותקשיבו, היא מהממת. הצבעים כל כך קיץ, כל כך יפים, אני כבר עובדת איתם ושיתפתי אתכן הראשונות העוקבות שלי באינסטגרם. בסוף הסרטון הכנתי לכן כמו תמיד גם סוואצ'ים של כל הצבעים המדהימים שתראו בסרטון. אז יאללה, בואו נתחיל. הצבע הראשון שבחרתי להתחיל איתו הוא בעצם בלינג נצנץ מדהים. יש לי דומה לו באוסף שנקרא דיימונד ואני מטורפת עליו, אתן יודעות את זה, אבל פה הגליטרים גדולים, גדולים וקטנים מעורבבים ביחד, מה שנותן אפקט מדהים, מדהים, תאמינו לי, לציפורן. הצבע הזה אני קוראת לו קונפטי, כי הוא באמת קונפטי. הוא נראה כל כך חמוד, כל כך יפה על הציפורן. הוא מעורבב בכמה צבעים, בעיקר הוורודים והסגולים, אבל יש שם טורקיז שנותן השלמה מהממת לגוונים. אדום כתום, גליטר עדין, גרוס, דק דק דק, ממש זוהר ויפה לקיץ. וזה אדום אדום, פשוט אדום, אדום חם, חזק, נוצץ, סוף הדרך. הגליטרים דחוסים עדין ודק. גוון ברונז, זהב, מעורבב, אני לא יכולה להגיד ממש את הצבע, כי גם בתמונה כשאני מסתכלת זה לא ממש הגוון במציאות, אבל הוא כל כך יפה, הוא ברונזי, כל כך יפה לקיץ. טורקיז עם גליטרים טיפה גדולים וגרוסים דק, מעורבבים ביחד, פשוט גוון יפה. גוון לבן כל כך יפה, יש בו גם קצת פנינה, אם אתן יכולות להסתכל, יש בו שימר כל כך נקי ויפה לציפורן, במיוחד בקיץ שבאמת כל כך הרבה לקוחות רוצות לבן על הציפורן, אז קצת משהו שימרי לבן ממש יפה איתו. הגוון הזה גוון ניוד שימר. גוון סגול עם תת גוון כסוף, תראו איזה צבע קר, לדעתי הוא לא כזה מתאים לקיץ, אבל הוא גוון מהמם לקראת הסתיו חורף, אני הייתי מורחת אותו על הציפורן. גוון ורוד עם תת גוון כתום, זה מהסדרה של הבאטר קרים, רך, עדין, נמרח בקלות, שכבה ראשונה כמעט אטומה. גוון תחלת, כל כך חיכיתי לגוון תחלת לקיץ,
והוא הגיע מהסדרה של הבאטר קרים, נמרח בקלות, פשוט כיף, צבע מהמם. וכתום כתום של הקיץ, אין על הכתום בקיץ, זוהר, מרענן, פשוט צבע מדהים. כל פעם שאני מסתכלת על צבעים כאלו אני נזכרת בים. צבע ורוד חזק, מאוד חזק, פחות רואים את זה במצלמה. אני כמעט בסוף הקופסה. יש לו תת גוון סגול והוא שימר. תראו איזה צבע מהמם, אני חורשת עליו. אני כבר כמעט סיימתי, אני בכוונה מראה לכם, כי אני באיחור בסרטון הזה, וכבר השתמשתי בגוון הזה המון. צבע פשוט מדהים, מאוד מרשים על הציפורן. גוון אדום כתום, תראו איזה יפה הוא. יש הרבה כתומים בזמן האחרון בקולקציות שהחברה מוציאה. ועוד כתום, אבל כתום גליטר עם נצוצים גרוסים קטנים בגוון של זהב. תראו כמה זה נראה עשיר הגוון הזה. גוון ורוד שהייתי מניחה אותו יותר לנשים בוגרות. הן אוהבות מאוד גוונים כאלו. וגוון זהב, גליטרים קטנים קטנים, צפופים ואטומים, ממש יפה. הגוון הזה הוא גליטרי עם המון צבעים, דקים וגרוסים, אבל יש בו יותר סגול, אבל מבפנים מעובבים בו המון המון צבעים. ואת זה אתן חייבות לראות. קיבלתי שני גוונים חדשים שנקראים זיקית, כי יש בהם שני צבעים. בצד ימין יש את הכחול עם סגול, יש בפנים סגול. המצלמה מראה לצערי יותר את הכחול, אבל זה גם עם סגול. ובצד שמאל יש את הירוק והטורקיז. אני אישית צרופה על הגוון הירוק טורקיזי, כי הוא מדהים, פשוט מדהים על הציפורן. זה לא מהסדרה של הבאטר, הם נמרחים, מדהים, שכבה ראשונה אטומה, ממש ממש אטומה, צבע פשוט מהמם. זה הגוון שאני ממש אוהבת וחורשת עליו. וכמו תמיד הכנתי לכם סוואצ'ים של כל הצבעים, מקווה שנהנתם. ואם אתן לא עוקבות אחריי באינסטגרם אתן מוזמנות גם לשם, כי שם אני לא מתאפקת ומעלה תמיד את הצבעים שאני מקבלת. אז תודה שצפיתן ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.